למי זה? תגיד לה שירותי הביטחון, בוא. חיים, בוא, בית ספר גורדון, נו, בוא. אלף דלת גורדון. בוא, עמוד פה. מול הזה, כן. ספר לנו, אתה למדת פה? חיים. ב-58. מה? רגע. 58? ו? עד מתי? עד 60. איזה כיתות היית? פה זה היה ג' ד' ג' ד', איזה יליד אתה? איזה שנה? 50. 50? אז איזה שנה אמרת שלמדת? 58? כן. בגיל 8 היית בכיתה ד'? מה אתה מדבר? מה, קפצת שתי כיתות? כן? ישר התחלת מכיתה ב'? מב' עברת לד'? ישר באוניברסיטה. תותח אתה. טוב, יאללה, בוא. לא רוצה לתאר. טוב, מה עוד אתה רוצה להגיד על הבית ספר הזה? ראית את הספר גורדון?